אני טס לאוקראינה בזמן מלחמה, פרק 1. בוקר טוב, פעם הבאה שנלך לישון תהיה רק מחר, אבל בקייב. בגלל המלחמה אין טיסות ישירות לאוקראינה, אז מצפה לנו מסע מפרך של יותר מ-40 שעות שמתחיל עם רכבת לנתב"ג וטיסה למילאנו, ויש עוד כמה בעיות. קייב מובססת על בסיס יומיומי, רק לפני שבוע נהרגו שם יותר מ-20 אנשים במתקפה של רוסיה, ולא רק זה, לפני חצי שנה היינו ברוסיה, אז יש לנו את החותמת על הדרכון שיכולה לעשות לנו בעיות בגבול. נחתנו במילאנו, יש לנו כאן קונקשן של 8 שעות עד הטיסה הבאה שתוביל אותנו לקרקוב בפולין, ומשם בתחבורה ציבורית עד לקייב באוקראינה. סוף סוף עולים על הטיסה השנייה לקרקוב, שם תפס אותנו מבול מטורף וסופת ברקים. וזה זמן לעלות לאוטובוס של 4 שעות לעיר הבאה בפולין ליד הגבול עם אוקראינה. אנחנו בדרכים כבר בערך 30 שעות, יש לנו עוד 3 שעות להעביר עד הרכבת האחרונה שתכניס אותנו לתוך אוקראינה ועד לקייב. ועכשיו מתחיל השלב המכריע, אם יכניסו אותנו לאוקראינה. חותמת יציאה מפולין יש לנו, עכשיו עולים על הרכבת, מקווה שיחתימו אותנו לתוך אוקראינה. ממש קרובים לגבול, וזה הרגע המכריע, האם יכניסו אותנו או לא, תקלו לנו בהצלחה. ברוכים הבאים למדינה 45 שלי באירופה, ברוכים הבאים לאוקראינה. מקווה שהלילה יעבור בשלום.